רוצים לרצף מרציפות 80 על 80. קודם כל מסדרים את החול, אחר כך שמים שתי דליים טיט מתחת למרציפה, מתחילים להניח את המרציפה על הטיט, ודופקים עליה ככה, לא בצורה מרובה, בצורה עגול, בשביל שלא יישבר. אחר כך שמים עליה את הפנס. זה העבודה שלנו. תקנים מהחוס. ואיפה, תנות מהם לקיר ההוא, או ש... ואיפה, תנות לקיר, לקיר של הלוח נכון, או ש... של התקשורת של נכון, איפה למקם אותו בקיר? תסביר מה שאתה עושה. הנה אנחנו שמים פוגה מסביב שתי מילי בשביל הרובה שתיכנס בחרצים, שלא יצא נמלים, שלא יצא כלום מהחרצים. הנה עושים פלס קודם כל, אחר כך זהו, מסיימים. זה העבודה של רזי. רזי שיבוצים. טלפון. טלפון 0522-390-601. יכולים לעבוד בכל הארץ, בכל מקום. אוקיי. תודה לכם. יום טוב.